ציפינו שהשבוע יהיה דרמטי, ציפינו שיורידו ריבית, אבל לא ציפינו שהדרמה תהיה כל כך גדולה, עד כדי כך שנגיע למצב שבו המדדים יסיימו כולם חיוביים. ה-SNP מסיים את השבוע בעלייה של 1.36, ה-RSP, המדד המשולב, 1.39, הנסדק מסיים בעלייה של 1.42, הדאו ג'ונס מסיים בעלייה של 1.62, והראסל, ראסל מנצח את כולם ומסיים בעלייה של 2.19, האירועים המרכזיים של השבוע, אולי האירוע המרכזי הראשון הוא שכן, חזרנו לטבלת הספירות, טבלת האיקסים תקראו לה, 39 פעמים שיא כל הזמנים ב-SNP 500 מאז תחילת 2024. זה אומר שאנחנו נכנסים עכשיו לשבוע ה-39 של השנה, וזה אומר שבממוצע כל שבוע השנה עשינו שיא כל הזמנים, ב-S&P 500. בואו נעבור על כל האירועים המרכזיים, על הנתונים, על הניתוחים, נתכונן לשבוע הבא ובכלל לתקופה הקרובה, כי הדרמה רק מתחילה. מוכנים לזה? קדימה. מתחילים. שמע <עצמא> <עצמא> המצב חברים, תודה שחזרתם, וכרגיל ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות, החדשים והחדשות, למי שלא מכיר. אנוכי מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. וכרגיל, כל מה שאתם רואים הוא דעתי בלבד. איננו המלצה לפעולה, איננו ייעוץ פיננסי. אני מקליט את זה, את הסרטון הזה, אחרי שעשינו שני לייבים היום. לייב 20, שזה הלייב של המסלולים המתקדמים והמורחבים בקהילה, ולייב לקורס. ואם אתם רוצים להתחיל את המסע שלכם בשוק ההון, אפשר להתחיל פה בערוץ, לערוץ מיכה נקודה סטוקס, כמובן, להעביר את הכפתור הסאבסקרייב, ו... אם את סרטון סיכום האירועים של השבוע האחרון אתם רוצים לראות גם באנגלית, אתם יותר ממוזמנים ללחוץ פה על הלינק. ייקח אתכם לערוץ באנגלית איפה שיש, גם שורטים, גם לונגים, גם מה שאתם לא רוצים, והכל in English. So you can practice your English. ואם כבר דיברנו על הקהילה המדהימה שלנו, אתם יותר מוזמנים להצטרף, יש לינק בתיאור, שיכולים להצטרף גם לבחור את המסלול שלכם בקהילה, וגם כמובן קורס. פשוט לקרוא גרפים, בכיף גדול אתם יותר ממוזמנים. אז התחלנו עם זה, המשכנו לזה, וככה נראים הסקטורים השונים. דווקא השבוע, ה-XLRE, ה-XLP וה-XLV סיימו שלילי, וכל השאר דווקא חיוביים, שזה, שזה פשוט נפלא לראות את כל הסקטורים. שימו לב, לאנרגיה, האנרגיה סיימה ירוקה, עלתה ב-3.7. אחוז. כיוון שאתם עדיין פה ועוד לא נטשתם, יום רביעי, תשע בערב, שעון ישראל לייב שלא היה אף פעם. לא תרצו לפוספס. בימים הקרובים באינסטגרם וגם פה ביוטיוב אני אחשוף בפניכם כל פעם חידה חדשה לגבי הלייב. מה יהיה? איך יהיה? כבר אני אומר לכם זה ביום רביעי, תשע בערב, והחידה, מה משותף ל-15,000? ול-30,000. בואו נמשיך. קריפטו, ברוך הבא לחגיגה, החגיגה. הטרום עולה ב-12.35, ביטקוין עולה ב-9.4 אחוז. כשאנחנו מסתכלים על הקומודטיז, מה שנקרא, הסחורות, נאצ'ורל גז עולה ב-6 אחוז, קרודויל עולה ב-2.9, וגם הזהב עולה ב-1.5, והכסף ב-0.6 על השבוע. ואיך לא? המופלאות, שבע המופלאות, שהפעם מהפך בטבלה? מטה עולה ב-7 אחוז אחרי שפורצת אצלי כל הזמנים שלה, בדרך לאחר תיקון ל-640-650 לדעתי, גוגל משתקמת לאט לאט בלי להחליף מנכ״ל, טזלה, אמזון, אפל, מייקרוסופט ורק אינווידיה מסיימת את השבוע על האדום. חוכמת ההמונים! חוכמת ההמונים לשנת 2024 עומדת על תשואה. של 32 לעומת המדדים שעומדים על 20 ו-18 כל מי שאומר למה לא נסד"ק לטווח ארוך ולא ה-SNP, אתם יכולים לראות שמתחילת השנה נסד"ק מתפקד פחות טוב מה-SNP. אתם עוד יכולים לראות שה-SNP מתחילת השנה עלה ב-20 כל מי שפה, הפנסיה, קרן ההשתלמות, החסכונות, ההשקעות צמודות ל-SNP, עלה ב-20 וזה הכסף הגדול שלכם. חדשות, אירועים מרכזיים. הורידו ריבית ב-50 נקודות בסיס, <coughs> פאוול לא רואה מיתון ברקע, הוא אומר אנחנו מרגישים בנוח עם המצב, ומורידים ריבית ב-50 נקודות בסיס. ראינו כמובן את ה-dotplot, את אותן נקודות, ובעצם את הדרך שבה הפד מעריך את הירידה. הוא בעצם רוצה להוריד השנה עוד סדר גודל של 75 נקודות בסיס. ושנה הבאה להוריד עוד איזה אחוז, אחוז ומשהו. בקיצור, נראה שהפד כרגע משנה את הדרך שבה הוא מסתכל על המציאות, ממציאות של מלחמה באינפלציה, למציאות של לוודא שהסקטור העסקי עובד ורץ כמו שצריך. למי שמושקע בשוק ההון, כל עוד אין מיתון, ולא נראה שיש מיתון כרגע, זה בשורות טובות. אטלנטה פד, שמוציא כל הזמן עדכוני GDP NOW, נכון להרגע ה-GDP עומד על 3%, תמ"ג. שלושה אחוז זה רחוק ממשק במיתון. רחוק מאוד. וזאת הידיעה של יום שישי שהטריפה את משקיעי אינטל, מובילאי וקוואלקום. קוואלקום בימים האחרונים בחנה, אולי עדיין בוחנת, את האפשרות לרכוש את אינטל. קוואלקום את אינטל. זה כמה גרוע המצב של אינטל, שקוואלקום שווה פי שתיים מאינטל. מחר, אינטל, לא רק. חמש מניות מעניינות לעקוב אחריהן, אינטל ביניהם. גם מובילאיי. מחר. היום, רק הידיעה. בואו נראה איך נקום ביום שני, מי יודע, אולי ביום שני יודיעו לנו, קוואלקום רכשה את אינטל. מחיר, 35 דולר למניה. זה אומר שאם קניתם מעל, אכלתם אותה. לא בטוח שזה יקרה, לא בטוח ב-35. אנחנו נראה. הסק. מאשר בשעה טובה לתעודות סל, לפחות חלק מהם, תעודות סל של הביטקוין, לסחור גם באופציות. יעלה עוד יותר את התנודתיות, עוד יותר את הסחירות. זה טוב למי שמחזיק ביטקוין. נייקי, נפרדת מהמנכ"ל שלה, אחרי שהתוצאות לא היו טובות. ממנה, בן אדם שהגיע לשם בתור מתמחה, מהלימודים, יש לו תואר. בא בתור אינטרן ועלה, עלה, עלה בכל השלבים, והיה מנכ״ל נייקי. שכיר, אבל שכיר שמרוויח מיליונים. וקונסטליישן אנרג'י, CEG זה הטיקר, חותמת עם מייקרוסופט להסכם ל-20 שנה, שהיא הולכת לספק לה כמויות חשמל אדירות להפעיל דאטה סנטר. זה אזור של כורים גרעיניים שיש כמה יחידות שלהם, כמה, נקרא לזה, אה, תחנות, אחת התחנות הושבתה כבר, התחנה השנייה, קנו אותה ולא הושבתה. בכלל היה מהלך בעקבות אה, פקוש, פיקוש, פיקוש, פיקושימה. ביפן שהיה דליפה גרעינית בעקבות סערת מזג אוויר, לסגור תחנות, עכשיו כולם חוזרים. באירופה, גרמניה משביתה מלא תחנות ואולי תחזור וכולי. עסקה שמאירה את כל סקטור הגרעין מ-CEG, המניה שעלתה באותו יום ב-20 ומשהו אחוז, דרך ויסטרה, VST ועוד ועוד. מאוד מעניין מה שקורה שם בקהילה. יעודכנו או כבר עודכנו, אני לא יודע מתי אתם תראו את הסרטון הזה, בהרבה מניות רלוונטיות להתחיל לעקוב אחריהם. כמו שידענו לאתר את VST לפני הפריצה, ככה נדע לאתר אחרות. ואייפון, הושק אייפון 16, 16 פלאס, שעון חדש ואוזניות חדשות. הכל יצא ביום שישי, אני מניח ששני שלישי נתחיל לקבל, איך נקרא, את הסיכומים. טוב, לא טוב, קנו יותר, קנו פחות. אני יכול להגיד לכם שהיו תורים מחוץ לחנויות, מה שלא היה הרבה זמן. מה זה אומר? אנחנו לא יודעים. מובילאיי, עלתה השבוע, או לפחות ניסתה לעלות השבוע, נדבר עליה מחר. בעקבות הידיעה שאינטל כנראה לא מוכרת אותה, אבל אולי אינטל כבר לא תהיה קיימת, ואולי קואלקום כן תרצה למכור אותה, לכו תדעו. נראה את זה מחר. ומרצדס, מודיעה שבגלל חולשת הצרכן הסיני, יש בעיה למכור רכבים יוקרתיים, זה השפיע לשלילה על כל תעשיית הרכב ביום שישי אחרי שהיא דיווחה את זה. מצד שני זה טיפשי שזה השפיע לשלילה, כי אנחנו יודעים את הנתונים של כמה מוכרים, אנחנו יודעים שטזלה הולך להיות לה רבעון מאוד מאוד חזק בסין. בכלל, גם טזלה נדבר עליה מחר, אז לא היום. ואיי.בי.אם הוציאה עובדים לפיטורים. דונלד טראמפ קונה השבוע בפאב, או משלם השבוע בפאב בניו יורק בעזרת ביטקוין. אולי אחד היוזקייסים הכי הזויים לשימוש בביטקוין, אבל מראה שהוא תומך בביטקוין, וכל עוד זה יביא את הביטקוין ל-120 אלף, אנחנו בעד. בואינג מוציאה עובדים לחל"ת אחרי השביתה שנמשכת כבר 11 יום, ותמשיך כנראה. ו... Global Infrastructure Partners, BlackRock, מייקרוסופט ואחרים רוצים להשיק בעלות של עד 100 מיליארד דולר חוות שרתים בא... באזור אה, ערב הסעודית, אבו דאבי, האמירויות, כל האזור שמה. ובמקביל יש איזו ידיעה שאומרת ש-BlackRock מעמיסה ביטקוין לקראת הקריסה המערכת המוניטרית. כמובן שאם הייתי רוצה למכור לכם קורס בקריפטו, הייתי מעלה את זה והייתי אומר, אתם רואים, אתם חייבים לבוא. אבל כיוון שאני לא מנסה למכור לכם קורס, אני אגיד לכם שכמו כל דבר, בואו לא נפמפם שטויות. אם המערכת המוניטרית קורסת לבלקרוק, יש הרבה יותר מה להפסיד מאשר רק הביטקוינים שהיא אוגרת, שלא יחרטטו אתכם. ואם אתם נתקלים בכאלה חרטוטים, תפסיקו לעקוב אחריהם, כי הם חרטטנים. פריים דיי, שמיני תשיעי לאוקטובר, תכינו את רשימת הקניות, זה עוד פחות מחודש. מטה, חוסמת את אתרים רוסים, לא מוכנה שהם ישפיעו על הבחירות, הבחירות בעוד שישה שבועות המרוץ צמוד, לא ניתן להכריע, זה, יספ... זה הקולות הימאים הם אלה שיקבעו. ומייקרוסופט מודיעה על 60 מיליארד דולר בייבק ומעלת הדיווידנד שלה. לזה תוסיפו את מניית DJT, מניית ה-Truth uh, social של דונלד טראמפ, שניתן למכור את המניות שלה החל מיום שישי, המניה בשפל, והיא כנראה תידרדר עוד ועוד ועוד. אלה היו האירועים המרכזיים של השבוע, כשכמובן היה לנו שבוע מאוד מאוד מעניין. מוביל, מוביל אותנו לשבוע הבא, בכלל לשבועות הקרובים, ווילס פארגה אומרים, אל תקנו את הדיפ עדיין. זה עוד לא נראה. מצד שני, בריין בלסקי מבנק אוף מונטריאול מעלה את התחזית שלו 6,100, והוא כרגע עם תחזית סוף השנה הגבוהה ביותר בשוק. אם ראיתם את הסרטון שלנו אתמול, אתם יודעים, שכל האנליסטים טעו עד עכשיו בתחזית שלהם ל-2024, האם 6,100 יתפוס? האם לא? לכו תדעו, עד עכשיו הם כולם טעו, כולם. 100 אחוזי כישלון, נכון לנקודת זמן זו. זה הישג מדהים להיות 100 אחוזים טועים. גולדמן, מעלים ל-6,000. מה יהיה בשבועות הקרובים? מעניין מאוד מאוד. דיווחים, שימו לב, יש לנו ביום... רביעי, יש לנו כמה דיווחים לאורך השבוע, אבל ביום רביעי במיוחד יש לנו את מייקרון, טיקר MU, מחר נדבר עליה בסרטון בוקר. וביום חמישי סיסקו, מאוד מעניינת, מתוחה קצת, אבל מעניינת. אירועים מרכזיים, יש לנו PCE ביום שישי, איפה ה-PCE נעלם? בשבוע הבא. PCE ביום שישי, ובזה נסיים את הנתונים המקרו-כלכליים להשבוע. ונזכור שאנחנו נמצאים בעשרה ימים שסטטיסטית נחשבים הכי גרועים, אבל לא בטוח שהם באמת יהיו הכי גרועים, כי אם כולם נערכו לימים גרועים, יכול להיות שלא יהיה כזה גרוע, אנחנו נמשיך ונעקוב. וזה מביא אותנו ל-SNP, שמיוצג על ידי הטיקר SPX, זה המדד בלי הדיבידנדים. אתם יכולים לראות שאנחנו בשיא כל הזמנים. חזרנו אחורה לאזור מחיר הפריצה 5,669. אנחנו סגרנו את יום שישי על 5,702, זאת אומרת שאם אני אעביר את זה למחירי סגירה, אנחנו בשיא כל הזמנים. ויש לנו כמה אפשרויות. אפשרות ראשונה, לרדת חזרה, לגעת באזור ממוצע 150, אולי אפילו ממוצע 50, נמצא לפני, באזור 5,518. אפשרות שנייה, להמשיך לעלות, לעשות תופעה שנקראת Melt-Up, כמו שיש אה, אה, נר, השאבה של הנר נמסה. אז זה מלט, זה הנמס, והפוך, זה מלט-אפ, זה עולים כלפי מעלה, כי כולם מרגישים שהם פספסו. איך תדעו? נורא פשוט. אם אנחנו עוברים, שוב, אצי כל הזמנים, תדעו שאנחנו מתחילים לקבל מומנטום, תסתכלו לווליום. אם אנחנו שוברים מתחת ל-5,669, תחנה הבאה עשויה להיות 5,600, ואז אנחנו עשויים להגיע ל-5,500. פשוט תהיו ערניים לגרפים. נכון, אנחנו בשבועיים שאמורים להיות, או שבוע וחצי שאמורים להיות. החלשים, <coughs> החלשים ביותר. מי אמר שזה יקרה? מחר סרטון מיוחד, חמש מניות מאוד מעניינות לעקוב אחריהם ברמה היומית, לשבועיים הקרובים. כל אחת והסיפור שלה. מייקרון, כבר אמרנו אחת מהן, אינטל, מובילאי, טזלה. עוד אחת שאני לא יכול לספר לכם עליה. אולי נחליף אותם אפילו. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא. יום רביעי, תשע בערב. זה לא עלי והאחרון, כן, יהיו הרבה לפניו, אבל אני הייתי מיכה מאמריקה. יאללה, ביי.